שהיא תשתגע או שהיא תתפטר, או שוועד המנהלים של ארווארד יפטר את קלודין גיי, הנשיאה של ארווארד, או שמישהו מחברי ועד המנהלים של ארווארד יתפטר, ואז יגרור גם אחרים לשרשרת של התפטרויות. חברות וחברים, מה שהולך בהרווארד היום זה קרקס. זה כמו המשחק הזה בקרקס, שאנשים עומדים עם רובי צעצוע ויורים על מטרה אומללה במטרה לזכות באיזה דובי או משהו. אז היום כולם עומדים במרחב סביב הרווארד, בקרקס של הרווארד, ויורים בקלודין גיי, הנשיאה של הרווארד, או בעורכי הדין של הרווארד, או בוועד המנהלים של הרווארד. איזה בושות. יש שיורים בקלודין גיי מכיוון אחד, ויש שיורים בה מכיוון אחר. יש שמצפים ממנה למשהו אחד, ויש שמיד מצפים ממנה למשהו אחר. אז או שהיא תשתגע, או שהיא תתפטר, או שמישהו מחברי הוועד המנהל יתפטר. ופני פריצקר, יושבת הראש שחגגה את בחירתה של קלודין גיי לפני פחות משנה, גם היא עומדת לאבד שיווי משקל. היא כבר לא מגוננת על קלודין גיי, רק שתדעו, ככה אומרים. כי יש המון יורים במטווח של ארווארד, ויש גם ירי דו צדדי בתוך המוסד. והנשיא אובמה אפילו מעודד שם מהצד את קלודין גיי. הוא בוגר ארווארד כידוע, ופריצקר עבדה אצלו, אז זה נורא מסובך כל הנאמנויות האלו בארווארד. והאמת שארווארד הרוויחה את המבוכה ואת הבושה ביושר, בעצם בחוסר יושר, כמו גם את הטיווח על המוסד ועל הנסיעה שלו. הם הרוויחו את זה לא ביושר. בשיחה זו אעשה מהלך משולש. ראשית, אתאר בקצרה התפתחויות אחרונות בפרשה המביכה של הנסיעה קלודין גיי. שנית, הציע לבחון את הפרשה באמצעות המושג קלעי הכפל, או מושג המלכוד הכפול של גרגורי בייטסון. ושלישית, על בסיס התיאוריה הזאת, סביר מדוע לנו לצפות להתפטרותה של הנשיאה גיי, למרות שאמרו לה, לא, לא, תשבי, תחכי, יעבור הכל. או שנחכה להשפוז הכפוי שלה, או לפיטורין שלה, טוב, אי אפשר לדעת. אבל זה לא הולך להיות לה קל בזמן הקרוב, זה בטוח. כן, כמו כל העולם, בוודאי גם אתם עוקבים אחרי הפרשה של נשיאת הרווארד. זה התחיל לפני שבועיים שלושה בעדות המביכה של קלודין גיי ושל חברותיה הנשיאות של פן ו-MIT בקונגרס. לא רק שהן אמרו שקריאות להשמדת יהודים או ישראל צריכות להיות מוערכות בהתאם להקשר, הן גם הפגינו זלזול בתנועות הגוף ובדיבור שלהן כלפי חברי וחברות הקונגרס. במקרה של קלודין גיי, זה היה פוגעני ממש. בכל מקרה, הנזק היה בל יתואר, והחקירה המבישה הזאת הפכה לאירוע הנצפה ביותר בחקירות הקונגרס בהיסטוריה. אמרתי לכם, זה היה קרקס, ושם התחילו גם לקרקס את הנשיאה גיי ואת הרווארד. כי הנשיאה של פן התפטרה מיד. אז מיד אחר כך התחילה מתקפה מרשימה בעוצמתה, לא רק על הביזיון בעדותה של קלודין גיי, אלא שמישהו הלך וחפר בעבודותיה המחקריות ומצא שהיא עשתה מה שמקובל לכנות בשם פלגיאט, קרי העתקה. היא לקחה קטעים שלמים ממחקרים של אחרים ואחרות, והכניסה אותם למאמרים שלה ולעבודת הדוקטורט שלה בלי כל סימוכים. במקומות מסוימים התייחסה לעבודות של אחרים, אך ממש לקחה מן הטקסטים שלהם ורבטים, מה שנקרא מילה במילה. לאור הביקורות, היא אמרה שלא הייתה לה כל כוונה להעתיק, והיא כבר התחילה לתקן את הפרסומים בדיעבד. אלא שאז החלו להגיע עוד ועוד עדויות על עוד ועוד פלגיאטים. עד לדוקטורט שלה הגיעו המבקרים ומצאו בו עשרות מקרים של העתקות. איזה בושות. והנה, מסתבר שכדי להשתיק את פרשת העתקות של גיי בטרם פרסומה בניו יורק פוסט, עורכי הדין של הרווארד הכחישו בתחילה שבכלל מדובר בעתקות. וכשזה לא צלח להם, הם איימו על העיתון כי יתבעו אותו, והם איימו עוד בטרם נערך ברור עם הנשיאה, האם יש משהו בכלל באשמות שהועלו כנגדה. עורכי הדין פשוט ניסו להשתיק את חופש הביטוי של העיתון, גם אם, כמו שאמרה הנשיאה גיי בעדותה, יש בדברים כאלו כדי להביך או להרגיז, הלא חופש הביטוי מרשה את זה. והנה לך שוב, חופש הביטוי והיושרה בהרווארד. זה משקף יותר ארגון מפיוזי מאשר מוסד אקדמי, שאמת חקוקה בראש הלוגו שלו, So much for Veritas Harvard. ואם לא הספיקה ההתקפה הזאת כנגד הנשיאה וכנגד המוסד, התקפה שאותה מובילים בעיקר רפובליקנים, אבל לא רק, והנה ממשיך המיליארדר ביל אקמן במתקפה משלו שהחלה עוד לפני העדות האומללה של גיי בקונגרס. אקמן הגיב מהר מאוד לתמיכה הנלהבת
של קבוצות תומכי פלסטין בהרווארד בהתקפה של השביעי באוקטובר, והוא פנה לקלודין גיי בבקשה לקבל את שמות הסטודנטים החתומים על עצומות התמיכה, וזאת כדי לא להעסיק אותם בחברה שלו. אלא שהנשיאה גיי לא ענתה לו בכלל. אז הוא כתב לה מכתב שני והראה לה מה הנהלים של הרווארד מאפשרים לה לעשות כנגד האנטישמיות הגוברת בקמפוס. וגם על המכתב הזה היא לא ענתה לו. אז הוא כתב לשני חברים בוועד המנהל והם מלמלו משהו בתגובה. לאחר העדות הנוראית של גיי הוא כתב להם שנית, והפעם כבר לא קיבל מהם כל מענה. וכשאתה לא עונה למישהו ואתה פועל בתרבות שבה מענה לפניות הוא חלק מקוד הנימוס בה, ובכן קלודין, זה מאוד לא מנומס לו לענות. וכשאת לא עונה למיליארדרים מיליון עוקבים, זו ממש פעולה אובדנית. למה זו פעולה אובדנית, אתם שואלים? כי פעולה אובדנית עשויה לשקף שיגעון, סקיזופרניה. וסקיזופרניה פורצת לעתים בעקבות פעולה תחת לחצים וציפיות סותרות. וכאן אני עובר לניתוח המקרה של קלודין גיי באמצעות המושג קלאי הכפל או מלכוד כפול. ונתייחס אל קלודין גיי כאל מי שנכלאה בסט של ציפיות סותרות של קבוצות שונות בתוך ובסביבה הרלוונטית בהרווארד. היא כלואה, ממש ממולכדת, ואיתה מולכדה כל ההנהלה של הרווארד. כל צעד שהם יעשו יוביל לאסון, ולא משנה עכשיו מה הם יעשו. ובכן, המושג קלאי הכפל או מלכוד כפול הופיע במקורו בתחום הפסיכולוגיה האנתרופולוגית. הציע אותו לראשונה האנתרופולוג הבריטי גרגורי בייטסון, שהיה תיאורטיקן של מערכות חברתיות ואקולוגיות. ביחד עם עמיתיו הוא הציע שאנשים המצויים בתווך שבין שתי מערכות של ציפיות נוגדות עשויים לחוש במלכוד ולאבד את שיווי משקלם, ובקצרה להשתגע, ללקוט בסקיזופרניה. בייטסון הציע את המושג אי אז בשנות ה-50 של המאה הקודמת. המושג קלאי הכפל או המלכוד הכפול, קלאי מלשון סוהר, מתייחס למצב בו אדם מקבל הוראות או ציפיות סותרות המגבילות את יכולתו להגיב בצורה יעילה, והן מובילות הציפיות הללו לתסכול, בלבול ותחושת חסימה. הסוציולוג רוברט מרטון כינה את אותה תופעה בדיוק בשם אמביוולנטיות סוציולוגית, וגם הוא ציפה לחוסר יציבות בהתנהגות של מי שמוצא עצמו כלו בסתירות בין תפקידיו או בתוכם. כאמור, במצב של קלאי הכפל, אדם מוצא את עצמו עומד בתווך שבין שתיים או יותר דרישות סותרות, בדרך כלל מצד מישהו או מישהי בתפקיד רשמי, ומצד מישהו אשר יש לו קשר קרוב איתו. ההוראות או הציפיות הסותרות הללו בדרך כלל משתלבות עם איומים מרומזים, תתפטרי כבר, עם פחד מענישה, אם לא תתפטרי נעשה לך, או מתוצאות שלוליות לכל תגובה שלא תהיה, ללא קשר לבחירה שיעשה האדם, תתפטר, לא תתפטר, תתפטר, לא תתפטר, תתפטר עם הפרח הצהוב הזה. האדם בעצם לא יכול לקבל החלטה טובה. בכל החלטה הוא יעשה טעות, בכל החלטה שיקח, יהיה מחיר גבוה. ואומנם אם קלודין גיי תתפטר בגלל העדות המביכה או בגלל הטענות בדבר העתקה, יגידו שהיא נכנעה לגזענות של אנשי העליונות הלבנה מצד הרפובליקנים. אם היא תישאר בתפקידה, יאמרו אחרים שהיא משחיתה את הסטנדרטים באקדמיה, לא רק בארווארד. הנה, רק השבוע אמר ורנון סמית, זוכה בפרס נובל בכלכלה, שעל קלודין גיי להתפטר כי ברור שנבחרה לתפקידה בזכות צבע הוראה שחור ולא בזכות מעמדה בעולם האקדמי. ריצ'רד פארקר, פרופסור למשפטים מהרווארד, אמר שלא יעלה על הדעת שהרווארד מקלה ראש בהעתקות כאלו מצד הנשיאה של הרווארד, שעה שהיא הנשיאה מענישה את הכפופים לה בדיוק על אותם עוונות. ואם היא תפסיק להעניש אחרים כי היא נתפסה בכלכלתה, כי אז אוי לו למדע ואוי לה להרווארד. וככה זה הולך בקרקס ההוורדי כעת. תתפטרי, צועקים לה מימין. לא, אל תיפלי למלכודת שלהם, צועקים לה משמאל. את שקרנית ורמאית, צועקים לה מימין. מה פתאום, עונים אחרים, זה בגדר המקובל להעתקות כאלה. את מנהיגה של המוסד המוביל בעולם, אבל את לא יכולה להמשיך להנהיג אותו עם הכתמים הללו בביוגרפיה שלך. שטויות, עונים אחרים. את הנשיאה השחורה הראשונה שלנו, חשובה יותר העדפה המתקנת הזו מתיקון נדרש של כמה ציטוטים בדוקטורט שלה. תראי, בגללך סטודנטים פחות נרשמים להרווארד ותורמים כבר מראים לנו את הגב. פונים אליה אחדים עם נתונים, תרגעי, זה יעבור להם, מסבירים לאחרים. כל המסרים הסותרים הללו מגיעים אל דלתה של קלודין גיי שבוע אחרי שבוע.
ומגיעים גם אל דלתם של חברי ההנהלה ופני פריצקר בראשם. והם מצויים בקלעי כפל קלאסי, קלודין והוועד המנהל של הרווארד. הם נמצאים בחקירות רשמיות של הקונגרס ובמלכוד חברתי שאין ממנו מוצא טוב. כי אם יפטרו אותה יגידו שהרווארד גזנית, ואם היא תתעקש שלא להתפטר יגידו שהרווארד מושחתת. ואם המוסד יקנה ללחץ יגידו שהוא ממילא בחר את הנשיאה הבלתי מתאימה הראשונה בהיסטוריה של הרווארד, ושבחירתה נעשתה מסיבות של העדפה מתקנת, ולא בזכות איכותה כחוקרת או כמנהלת מצטיינת. ובסוף יגידו שהיא רק הייתה קישוט, מסר ערכי, ושנשיא זה לא תפקיד חשוב בכלל, לא צריך נשיא באוניברסיטה. ואתם מבינים איך רשת קורי העכבי של הציפיות הולכת וסוגרת על קלודין גיי, ועל חברי הוועד, המנהל וחברותיו, ואחרי כל כך הרבה טעויות וגילויים, כבר אין אפשרות טובה לפעולה, אף אחד לא יצא טוב מהסיפור הזה. לא מדובר בסיטואציה אזוטרית של ידוענים שנופלים אל מטווח ציפיות בעייתי. את המושג הציע בייצון לניתוח מערכת היחסים במשפחה. הוא הציע שציפיות סותרות מילדים או ציפיות סותרות של בני זוג יכולות להביא מערכת משפחתית להתפרקות, לטירוף, לשיגעון. לא, מצבים של קלעי כפל או מלכודים של אמביוולנטיות סוציולוגית. ובכן, המצבים הללו הם יומיומיים והם נמצאים בכל מקום. כל מה שנדרש זו עין תיאורטית רגישה לגילויים של הסתירות הללו בחיים. הרווארד והנשיאה קלודין גיי פשוט מהווים דוגמה מצוינת. אבל לכו אתם לברר איכן אתם כלואים, או איכן ואיך, אם בכלל סליחה שנכנסתי לכם עכשיו לחיים, שאולי אתם קולעים אנשים אחרים בציפיות סותרות שלכם. אבל הנה הצגתי לכם את התיאוריה שמסבירה שאו שקלודין גיי תשתגע, או שהיא תתפטר, או שוועד המנהלים של הרווארד יפטר אותה, או שמישהו מחברי ועד המנהלים של הרווארד יתפטר ויוביל לשרשרת של התפטרויות. טוב, כבר לא יצא מהסיפור שלהם במסצ'וסטס. זה אמנם לא כלא אלקטרז, אבל מקלעי הכפל, מן המלכוד הכפול, כבר קשה לקלודין גיי ולהרווארד להיחלץ ללא פגע. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.